כנדי לא אכפת לי שלא יהיה לי שום דבר. דבר איתו של האוטו, אז נגיד עכשיו סתם דימה, אוטו. אה? כן, כן, אני משלם דלק. ובחפצת אל תשלם דלק. אה? אל תשלם דלק. אז אני לא יכול לנסוע. אז אל תיסע, אז אל תיסע, אתה יודע מה, אל תיסע. איך אני אגיע? אז אל תגיע. אל תגיע. מה יקרה? מה? מה יקרה? תמות ברב? אז תמות ברב? לא, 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 מה? למות ברב אני אלה. נו, אז מה, אתה רוצה לא תגיע לעבודה, מה קרה? אני חצי אמא שלי בבית. אז מה קרה? מה? אז מה הבעיה? אז הוא חוזר. אז כאילו, אז אני כאילו, במקום כאילו... נכון, אז זה נכון, אז במקום... אז אני לא כאילו חלק מהחברה, במקום כאילו, לא יודע, זה כאילו... מה עכשיו אני אעשה? אם אני אצחק עליך, תראה, אם אני אצחק עליך, זה יהיה לטובתך. אז אני אצחק עליך. מקסימום יהיה לך רע, מה אכפת לך, בסדר? נסביר, בוא נצחק עליך קצת, ובזה, כשנצחק עליך, ואז בעצם נאזן את זה. אתה עקשן כמו פרד, שדופק את עצמך. אתה מתעקש לסבול. אתה מתעקש לסבול. אתה יודע בוודאות שלא משנה מה יקרה. בסוף, לא משנה אם תהיה עם זוגיות או בלי זוגיות, אם קצת, אתה יודע שבסוף אתה צריך לעזוב את זה, נכון? אתה, נגיד, עכשיו נמצא בבית מלון. ואומרים לך עוד 3 ימים אתה עוזב. בסדר? ועכשיו, ועכשיו מישהו בא לצבע את החדר בירוק. אתה אומר, מה אתה צובע את זה בירוק? אומר, אני רוצה לצבע בירוק. אתה מתחיל לריב איתו. אל תצבע בירוק, אל תצבע, אל תקשיב. הנהלת המלון החליטה לצבע בירוק. מה אתה רב איתי? אתה אומר, לא, אני לא מסוגל לצבע בירוק. אומר לך, תקשיב, מה אתה כל כך מתעקש איתי? אתה בכל מקרה 3 ימים עוזב. מה אתה רב איתי על זה? זה מה שהנהלה החליטה, תקבל את זה וזהו. אבל אתה עכשיו, לא. אז מה, אז אני אשן ואני אראה ירוק? כן, אז תשאר ותראה רק 3 ימים, ויאללה, עוד 3 ימים, אתה לא פה, מה אתה לחוץ לך? מה ננעלת בראש שאתה חייב? לא, אם אני אהיה בבית של אמא שלי כל היום, עד שאני אמות זה לא טוב. אבל אם אני אהיה שם זה כן טוב, מה ננעלת לזה? יחד, גילו אותנו לחשוב. שנייה. לא, אתה כאילו יש לך בראש איזה קטע. אבל נכון, יש את הקטע הזה שאתה רוצה, בוא נגיד עכשיו, אני רוצה להיות טייס, נכון? יש דברים שצריך להגדיר אותם בתור מטרה כדי להגיע אליהם. לקבל את עצמי, נכון? יש דברים. הרי דיברת... איפה הטעות במילה צריך? אתה לא צריך. לא צריך. יש פה כדור הארץ. אם החלטתי... שנייה, אני רוצה להגיד. תקשיב, אתה עכשיו נגיד שלא... אני לא יכול כאילו פעם בשנה לעשות איזשהו שיעור ואז אני אהיה טייס. אתה רוצה להקשיב. אני צריך איזושהי דרך מסוים כדי להגיע למטרה. תקשיב. אם אני עושה כל השלבים, אני לא אהיה טייס. תקשיב. אין לי מושג עם הטייס, תקשיב משהו אחר. בוא נגיד, ניקח לך את הכסף. הנזק הראשון, שלא יהיה לך כסף לדלק, לא יהיה לך כסף לדלק, לא תוכל לנסוע, לא תוכל לנסוע, לא תעבוד, בסדר? ואז מה יקרה? אמרת שתגור אצל אמא שלך, נכון? בוא נניח שעכשיו לוקחים לך את כל רכושך, שדדו אותך, חזרת, אין לך כלום, איפה, מה אתה עושה מחר? ישן אצל אמא שלך. נכון? יפה. עכשיו בוא נניח שאתה קם בבוקר ונמאס לך אצל אמא שלך ומשעמם לך. אתה אומר, טוב, מה אני אעשה? משעמם לי, לא יודע מה נעשה. אז אתה אומר, בוא נמציא איזה מטרה. בוא נדמיין שאני גר שם. בוא נדמיין שיש לי ככה, בוא נדמיין שיש לי ככה, וזה בסדר, ותזרום עם המטרה הזאת. אבל תזכור שזה לא באמת משנה אם אתה פה או שם. אתה בדרך, אתה עכשיו נוסע בדרך לבית קברות, זה משנה מה אתה אוכל בדרך, בוא. כאילו... יפה! אתה בכל מקרה עוד מעצה, אתה צריך לפנות פה את השטח. נכון. אז מה אתה כל כך... אוקיי, אמר, הקבר לפניך. נכון, אבל הוא נלחם, הטיפה דמו האחרונה. נכון, בסדר, או שלא. לך תדע, יכול להיות שהטראומה שהייתה לו בשלושה חודשים האלה הייתה יותר גרועה מה-40, אתה לא יודע, אולי תתכזב. מה שאני לא קדימה. יכול להיות שכל הכבוד שהוא קיבל, הוא כל כך מושפל, שהוא היה מוהם, הוא רוצה שירו בו קודם. לך תדע, אבל הוא כל כך, והיה לו עוד יותר רע, שהוא פחד, הוא לא יודע שהוא רוצה שירו בו, אז הוא אמר, אל תירו בי, והוא היה לו עוד יותר גרוע. הוא התאבד, כן, אבל... לא משנה, לא משנה, אנחנו לא יכולים לדעת, לא, לא, כי אתה הגדרת שהוא חי הכי טוב, אלא אי אפשר לדעת. אני אומר כזה דבר, תקשיב. זה לגיטימי הכל. אפילו זה לגיטימי לסבול, אוקיי? עכשיו, זה לגיטימי להגיד, אני רוצה להיות שם. מכיר את הסרט הזה? אבל אני רוצה להיות שם, אז תהיה שם, אבל למה אני לא, למה אתה תמיד פה, אתה אף לא שם, אוקיי? זה לגיטימי שתרצה להיות שם. זה לגיטימי שתרצה שיהיה לך רכב מסוים, בית מסוים, אישה מסוימת, כסף מסוים, בריאות מסוים, הכל לגיטימי, לגיטימי. אבל, וזה לגיטימי שתחשוב שאתה חייב להשיג את זה, ושאפילו תסבול מזה שאין לך את זה, גם זה לגיטימי. אבל כמו שזה לגיטימי להגיד, אני חייב להשיג את מה שאני רוצה ולסבול מזה, יש עוד דבר לגיטימי. לגיטימי להגיד, אני גם לא חייב להשיג את זה. גם זה לגיטימי. אתה מבחינתך, בדברים שאתה נעול עליהם, זה אני חייב, זה אין מצב. איזה מצב?
אתה, מה יש לך? אתה מבין? איפה שאני לא אהיה, אין לי מסתובן, כי אני רוצה משהו אחר. תקשיב. יפה, הנה הבנת. עכשיו אני מסביר לך עוד מילות. אני נותן לך עוד אופציה נוספת שלא היית חושב עליה לבד. מצד אחד אכלת אותה. אתה קיים, יש לך משהו שאומר לך, תשנה. לא משנה מה יסדרו לך את החדר, אתה תגיד, אתה יודע, נראה לי בוא נזיז משהו. זה לא משנה איך נסדר את העולם, אתה תגיד, בוא נעשה קצת שונה, כאילו בוא נשנה טיפה, ואם נשנה, לא יודע, בוא נשנה הפוך. מה יש לך נשנה הפוך? לפני רגע זה היה ככה, לא, בוא נשנה עוד פעם. אבל אתה יודע שזה כבר אותו דבר, למה לא בוא נשנה עוד פעם? אני יכול כאילו... זה באג כזה, באג במערכת. זה, אני יכול כאילו להגיד כאילו כמו, שמנו בכלב. כלב איפשהו. לעזוב אותי בכלב, אבל יש אופציה, תקשיב, וגם הכלב לא טוב, לא כל המחפש משהו. כן. לא, אבל יש אופציה אחרת, אתה יכול להגיד, תראה, מתאים לי שזה המשחק. זה המשחק. תמיד אני אשיג משהו, ויקחו לי אותו, יגידו לי, תשיג אחד חדש. זה המשחק של החיים. זה משחק החיים. שאתה תרדוף, תשיג, יקחו לך, ותרדוף עוד פעם. כי אחרת לא יהיה משחק. כי אם אתה לא תרדוף, לא יהיה משחק. אם תרדוף את השיג משהו. בני אדם שכאילו שעבודת כאן להם. מה? בוא תדבר עליך. וגם כולם, רוב האנשים, יש להם רושם של השכן יותר קל. זה גם חלק, זה חלק מהקטע. היום הרבה יותר טוב מאשר היה להנרי השמיני לפני 200 שנה. ואיפה עוד היה? די לו טלפון, די לו מכונית. אבל ההשוואה שלי זה לא להנרי השמיני, לא למישהו שלי שראה את לאורך. זה ביחס למה שהוא רוצה. זה ההשוואה שלי פה. ביחס לרצון. זה ביחס למה שאתה רוצה באותו רגע. יכול להיות שאתה רוצה לחיות כמו בעוד 300 שנה, ויכול להיות שמישהו אחר מספיק לו מה שחלו לפני 300 שנה, זה לא משנה. תקשיב. עוד פעם, יש מצב נתון. המצב הנתון הוא שהחיים קשים. אתה גם רוצה רצונות וגם אתה מתעייף בדרך להשיג אותם. זה המצב. יש טריק. אני מסביר לך. אתה קוללת או בורחת, מה שאתה רוצה, תבחר אחד מהשניים שלא באמת משנה, בכך שתהיה קיים ושתמיד תרגיש שיהיה חסר לך משהו, ואז מכך מתפתח כל המשחק של הטוב והרע. זה עובדה קיימת, זה קיים. איך קיים? לא יודע. קיים. קיים, בסדר. איכשהו קיים. איכשהו אתה קיים? זה לא משנה. התשובה היא שזה לא משנה בכלל. כרגע זה המצב, לא משנה, זה מבחינתו. מה זה לא? אולי הוא נשאר לנו לשורש, אם הוא הייתה קיים. אם הוא באמת לא היה יודע, זה המצבה הטוב. לא משנה, הוא חושב שהוא יודע. לא משנה. בוא נתקדם. כרגע המצב הוא שאתה רוצה רצונות. עכשיו, הבשורה הטובה, הבשורה הרעה. הבשורה הטובה, שזה טוב, כי אם לא תמיד היית רוצה רצונות, לא היה חיים. תאר לעצמך שיום אחד היה נגמר לך רצונות, היית ממש הופך להיות אבן. אתה רוצה ש... אם עכשיו היה בו מישהו מאיים עליך, הוא אומר לך, אם אתה זה וזה, אני הופך אותך לאבן. היית רוצה? היית אומר, לא, לא רוצה מה, אני לא יכול לבזוז, לא יכול זה. נכון או לא נכון? נגיד שעכשיו היה מישהו היה מקפיא אותך, היית נגיד זה, מקפיאים אותך. זאת אומרת, לא, אני רוצה לנוע, רוצה לחשוב, יפה. עכשיו, איך מניעים אותך? נותנים לך רצון. הרצון אחרי לכך שכל הזמן יהיה לך תחלופה של מחשבות, רגשות, רצונות. יש המנגנון מעצמו, עושה שיהיה לך זה וזה וזה, הכל, זה, מישהו כבר דאג לך. מי דאג? אתה לעצמך, מישהו לך, לא משנה. כן, אבל... זה מצב נתון. השאלה אם יש לי שליטה. זה היתרון. השאלה, אם אני... לא, זה לא הנושא, עכשיו, השאלה היא איך אתה מרגיש עם זה, זה לא אכפת לי אם אתה שואלה בזה, אבל תקשיב, זה לא כרגע השאלה. עכשיו, המצב הנתון הוא ש-24 שעות בלי להתאמץ יש לך מחשבות. להתאמצת לחשוב, אמרת, בוא נחשוב על משהו. זה בא לך. גם שאתה אומר, בוא נחשוב על משהו, זה מישהו אומר לך, בוא נחשוב שבוא נחשוב על משהו. המחשבות באות מעצמם, רצונות מעצמם, הכל מתחלף מעצמו. גם אתה לא באמת מחליט מה קורה סביבך, אתה לא מחליט מה אתה עושה, זה בא, הולך, רצונות, רגשות, חושות, הכל מתחלף, בסדר? כן. הבשורה הטובה היא שאתה לא צריך להתאמץ לחיות. אתה לא צריך להתאמץ לרצות, לא צריך להתאמץ לחשוב, לא צריך להתאמץ להרגיש, לא צריך... יש לך סרט שלם ב-0% מאמץ. אתה פועל לבד? הבשורה הרעה היא... לא, הכל פועל לבד. הרגשות, רצונות, הכל. הבשורה הרעה היא שבכל דבר בעולם גם יש בזה בעיה. כל דבר בעולם יש בו חיסרון, כי אם אני שונא, אני לא אוהב, אני אוהב, אני לא שונא, טוב לי, לא יודע, יש לך חיסרון, יש פה גם צד לפה, גם צד לזה. עכשיו יש שתי אפשרויות, או יש כמה אפשרויות. או שאתה נהנה מהמשחק הזה, או שאתה סובל במשחק הזה,
או שאתה גם נהנה וגם סובל במצב הזה. ואם אתה מאוד נהנה מהמשחק הזה, אז טוב מאוד. ואם אתה גם סובל וגם נהנה מהמשחק הזה, אז טוב. ואם אתה רק סובל, ואם אתה מאוד סובל במשחק הזה, אז אתה בבעיה מאוד חמורה. אבל אם אתה ממש סובל במשחק הזה ואתה מוכן לוותר עליו, אני יכול להראות לך את הדרך החוצה. הדרך החוצה זה אופציה להגיד, וואלה, לא יודע כלום. אתה יודע מה זה לא יודע כלום? כשאתה רואה שולחן, אתה לא יודע מה אתה רואה. אתה מבין כאילו? אתה לא יודע כלום. איך אפשר להבין? זה, אני יכול לשמוע שבשום מילה לא יודע כלום. לא, אתה יודע למה? כי אתה עוד לא הגעת ללא רוצה את זה בכלל. המצב הוא, ויכול להיות שאין אופציה כזאת, בסדר? יודע מה? אין אופציה כזאת, אתה חייב לדעת, בסדר? אז נגזר דינך, אתה לא מבין, אני בעדך, אני לא נגזר. אני רואה לי שנגזר דיני, אני חושב שיוצא, איך אני יוצא מהברוך הזה? הדרך היחידה שאני יוצא מהברוך הזה... אתה רוצה לצאת? אתה לא באמת רוצה. אתה רוצה לצאת? לא, אבל גם לשאול אותו ספור לנו עכשיו. אני גם רוצה לבחן. לא במים, לא במים, לא, בלילה אתה כבר עושה. בלילה אתה כבר עושה פעולות. במחשבה אתה כל הזמן חושב, גם כשאתה ישן אתה חושב. מה זה נתן לך שאתה כמה עובר? תקשיב, אני בסך הכל אומר, זה לגיטימי לאהוב את החיים, לגיטימי לשנוא את החיים, לגיטימי גם לאהוב וגם לשנוא, אבל לגיטימי גם להגיד, אני לא אוהב ולא שונא. גם זה לגיטימי. למה אני לא אוהב, בוא נגיד שזה? אם אתה רוצה, אני אתן לך את הנוסחה לגיע לכל מקום שלך. שזה כמו שאלה עכשיו. חם לי, אני שם עכשיו כאילו. שנייה. אני שואל. אני אסביר לך תכף, מה רציתי להגיד? קלטתי עכשיו משהו. נו. עכשיו תמנה שזבאתי לנקוד על זה. נו. איך אנחנו מוכנים בעצם את כל אחד, מה אתה רוצה, כל אחד מאיתן? אתה אומר לעצמך, אם אתה מוכן לשים את המפתחות על השולחן, חייבך לוותר על הכל. זה מה שאני תיארתי קודם. רגע, שנייה. ב-100%, ואם אתה חווה איזה סוג של פחד, זה אומר שאתה יש לך אחי, זה עדיין יש לך איזה רצון. והבנתי שזה עצמו, זה הדבר. איזה דבר? שאם אתה שם את המפתחות בלב שלם, זה עצמו הדבר. נכון. איזה יפה שבא. אני לא אעשה את המפתחות, אני אשכת עולם מה אמורים גם כדי, אבל איך אני שם את המפתחות? לא, הוא התקבל למשהו אחר. אה. לאיזה מפתחות אתה מתקבל? הוא התכוון להגיד שאתה אומר, מבחינתי אני מוכן לוותר על הכל, מה שקורה קורה. כאילו תעלים פה, לא משנה, נכון, זה אותו דבר, נכון. נכון, לרצות להבין את האמת בשלמות, זה אומר שכבר הגעת אליי, נכון. מה רצית לתנד, מה שאלת? בוא נגיד עכשיו אני פה בחדר, וחמדי, אני מסכם, נכון. קר לי, אני שם חימום. נכון, אתה שואל למה זה לא פשוט באותו מידה. אז למה אני לא יכול לשחק עם המחשבות, מנגנון, רגשות, לצאת, להיכנס, איך שתקרא לזה, עם שליטה. אז אני מרגיש כאילו, נכון שאני מרגיש שאני יכול כאילו לצאת ולהיכנס, אבל זה לפי החשב. אתה רוצה תשובה, אני מסביר לך תשובה. השלט שלך מקולקל. זאת התשובה. יש בתוכך שלט, מובנה, embedded default שלך, איך שבנו את המנגנון, שיש לו רצונות, יש לו כבר בתוכות השלט. שאם אתה רוצה, אתה לוחץ, נהיה קר, אם אתה רוצה, אתה מעלה את הטמפרטורה, אבל השלט הזה...